שלום, אני אבירם ויש לי חלום. חלום פשוט על הנייר, אבל במציאות לא ברור איך זה יקרה. לעזור לאלפי אנשים לחיות באנרגיה גבוהה, בלי מגבלות הגוף, לקום בבוקר כמו בן אדם, לא כמו סלולרי על 2%. האמת לומר, אני עדיין לא יודע איך עושים את זה. לאלפי אנשים. אני עובד לרוב בקבוצות קטנות ואחד על אחד, ואז זה כבר גדל לבד. זה מה שאני לפחות מקווה. והחלום הזה הוא לא הגיע ממקום של תמיד הייתי בן אדם בריא, אלא להפך, תמיד אהבתי אוכל, אהבה אמיתית. היה בינינו קשר רציני. אפילו בילדות הקשר היה כל כך רציני, זה היה ממש מחויבות. הייתי ילד ונער עם עודף משקל, לא איזה משהו דרמטי, אבל זה השפיע, למרות שתמיד עסקתי בספורט, שחייה, אומנויות לחימה מאוד אהבתי, למדתי קראטה, ואחר כך קפוארה, כל מה שנשמע קצת קשוח. הבעיה היחידה שנשארתי השמנמן הזה של הכיתה, האנרגיה נמוכה. כאילו הגוף אומר לי אחלה קפוארה, אבל אני עדיין עייף. ויש אנשים, ואז אני באמת הבנתי שיש אנשים שלפחות הם חושבים שהם עושים הכל נכון, אבל עדיין מרגישים לא נכון. וחשבתי שאם אני אפצח את זה אני אוכל לעזור להרבה אנשים, אז הלכתי ללמוד גוף באוניברסיטה, התחלתי כמהנדס מזון, כמובן עם אהבה למזון, ואחר כך חקרתי סרטן. ובשני העולמות חיפשתי את אותו דבר, בעצם איך המערכת משפיעה, איך הגוף הזה, המערכת הזאת שיש לנו, איך אפשר להשפיע עליה, ולמה היא נתקעת. אז בסוף הדוקטורט דווקא הגעתי לנקודה שקורית שמסיימים משימה ארוכה, איזה צומת דרכים כזאת. הגיעה הקורונה. וכאילו מישהו אחר מכוון את הספינה בחיים שלי, פתאום דרך האוניברסיטה נחשפתי לחברת מיינד ואלי. חברה מענקיות ההתפתחות האישית בכלל בעולם, ושם התחיל לקרות לי שינוי אמיתי. קורס אחרי קורס, הצלחתי להחזיר את האנרגיה. ירדתי 24 קילו, וכן, 24, והעסקתי את גוף החלומות שלי. אבל יותר מזה, מצאתי את הניצוץ בפנים ועשיתי שינוי ענק בחיים. ניסחתי תוכנית חיים, חזון למה שאני רוצה שיקרה, ואז פתאום הייתה אנרגיה חזקה שהיא לא רגעית, אלא משהו יציב נוצר. ואז הבנתי, אם זה קרה לי, זה יכול לקרות לעוד אנשים. וזה מה שהדליק אותי, להעביר את זה הלאה. ומשם זה התגלגל ללימודי קואוצ'ינג בנושא בריאות וכושר, והיום אני לא מאמן אנשים להתאמן. אני מאמן אותם לבנות שגרה שמייצרת להם אנרגיה. שגרה שמחזיקה את החיים האמיתיים, ילדים, עבודה, לחץ והחוסר זמן. והכי הכי חשוב זה שיהיה להם את האפשרות הזאת ליצור חיבור פשוט לחלומות שלהם ולהגשים אותם בלי מגבלות של הגוף. ואם אני מצליח לעשות את זה, אין סיבה לעצור. כי אנרגיה גבוהה זה בעצם, זה לא אופי וזה לא מוטיבציה. זו מערכת שאנחנו יוצרים לעצמנו. ובגלל זה גם התחברתי למרחב הרגע הזה. מרחב הרגע הזה זה קודם כל האנשים המדהימים שאני מנהל איתם יחד את המרחב, שהם פשוט השראה על החיים. וגם מעבר לזה, החיבור היה כי לפעמים אנחנו לא צריכים איזה תוכנית ענקית. כל מה שצריך זה רגע אחד. רגע אחד שממש עוצר את הסחרור ביום יום. רגע שמחזיר לנו את הנשימה. רגע שאולי מחזיר לנו כיוון חזרה. והרגע הזה הוא, או המקום שאנחנו, המרחב שיצרנו, הרגע הזה הוא מרחב קהילתי. עם מנחים ומנחות מתחומים שונים. והכל קורה שם במפגשים קצרים, אני אוהב קצר וקולע, אז מאוד מאוד התחברתי לזה. וזה קורה לאורך השבוע, והכי הכי מגניב, שכל זה ללא עלות, ממש בהתנדבות. אפשר להיכנס עייפים ולצאת קצת יותר אתם עצמכם ועם קצת יותר אנרגיה. והתפקיד שלי שם הוא טבעי, לחבר גוף ותודעה בפשטות, בלי דרמה. אני יוצר רגעים של חיבור. חיבור לאנרגיה סביבנו, ומצד שני שמירה על האנרגיה שלנו. ואיך עושים את זה בפשטות ב-20 דקות של סשן, בלי להפוך את החיים לפרויקט בנייה שהוא ארוך. אז אם זה מדבר אליכם, תבואו. כי שינוי גדול לא מתחיל בהחלטה גדולה. הוא ממש מתחיל ברגע קטן. רגע קטן שבו הגוף נושם, והמערכת חוזרת לעבוד. אבל חוזרת לעבוד ממש באמת.